הרב יכול להסביר מה זה המושג ימי עלייה, ימי עמידה וימי ירידה? מה שכתוב כאילו שבחיים של האדם יש שיחה בסירות הרן. כאילו בסירות הרן הבן אומר שכשאדם בא לעולם אז הבחינה של האדם הזה מתחילה להתעלות, אז בהמשך הוא אומר שיש ימי עלייה, ימי עמידה וימי ירידה. כאילו סתם לפי הסדר של השנים. כן. אבל מה שלא מובן זה שכאילו ימי עלייה זה שהאדם צעיר. בפשטות זה הולך על כוחות הגוף. לא על כוחות הנשמה. כי יש בלקוטי הלכות, אני זוכר איפה נמד לי, בלכות בשר וחלב הלכה A. כן, בלכות בשר הלכה A. סבא, רבי נתן מסביר שיש יחס הפוך, ככל שהגוף עם הגיל נחלש, אם אדם זכה לעבוד על הנשמה, אז הנשמה שלו יותר ויותר מהירה. עד גיל 40, זה הדרגתיות, יש את זה. הגוף מאוד מפריע לאדם, כל הזמן מבלבל את האדם, כל אחד לפי הבחינה שלו. אבל מה קורה? שאדם בכל אופן מתחזק. הוא משתדל לעשות מה שהוא יכול, אפילו שהגוף ממשיך להפריע, הנשמה מתעצמת. אפילו שאדם לא רואה את זה ולא מרגיש את זה, אדם מתפלל, אדם מתבודד, אדם לומד תורה, כל אחד מתחזק מה שהוא יכול. הנשמה מאוד מאוד מקבלת. אז רבי נתן כותב שמה, אבל עדיין הגוף מסתיר את זה. ואז יש שלב מסוים שהגוף נחלש. כוחות הגוף, התוקף של כוחות הגוף נחלש, ואז זה מאפשר כל העבודה של כל החיים של האדם מתחילה להעיר. וזה הולך יותר ויותר, הוא כתוב שם לשונות מאוד מיוחדים, שבגיל מסוים, האדם פתאום יכול להגיע למדרגות רוחניות מאוד גבוהות. והוא אפילו לא, הוא לא אפילו יודע למה, שזה בא מהעבודה שלו כל השנים. שהוא עשה. אומר, זה פירוש הפוך יוצא, כאילו מצד כוחות הנשמה זה יוצא, לא שפירוש הפוך, זה כן, כן. בסוף זה יותר יחס מהיר. יחס הפוך. גם אומרים נגיד ינקותה כדי לדבר זה, או כאילו כל הדבר זה שכאילו העיקר זה לא, לא שזה סותר. לא, זה לא סותר, זה כל מושג זה איזושהי בחינה מסוימת, בא להגיד איזושהי בחינה מסוימת בגילאים. מה שכתוב ימי עלייה, ימי עמידה, ימי ירידה, זה על כוחות הגוף. בפשטות זה על כוחות הגוף, זה הולך. ועד הבא, רואים את זה בפועל, באמת שהגוף, רואים את זה גם במציאות. כן, זה רואים את זה, נכון, זה מבשרי, כמו שהרבן אורי כותב הרבה, מבשרי ארזי אלוקה. אבל אם האדם לא זכה להעיר את הנשמה, אם הוא הלך אחרי תאוות העולם הזה, עכשיו לא, הוא משועמם. אז הוא יושב, מסתכל על הספסל, הוא סופר מכוניות. אין לו אור של נשמה. תראו שם מה שהוא כותב שם, הוא אומר, הוא נהיה, זקני עם הארץ, מידה מתערפת עליהם, למה? כי הם התרגלו שהחיים שלהם זה התאוות. עכשיו אין להם תאוות, נלקח מהם, אז הם נשארו עם בלבול דעת. וזקני תלמידי חכמים, דעתם הולכת ומתיישבת. כי הפוך, עכשיו זה, באמת, אדם שעובד את השם, שמגיע לגיל מבוגר, הוא אומר, כמה שנים חיכיתי לזה. אתה יודע, אנשים מפחדים מהזקנה. תלמידי חכמים אומרים, סוף כל סוף הגעתי, טיפה אני קצת מרגיש שזה מנוחה בעולם הזה. אחרי כל השנים של השיגונות, של הטירופי דעת האלה. ככה זה, זה שם נתן כותב שם. הוא אומר שם בפרט, לא זוכר אם שם או במקום אחר, הוא כותב, הוא בפרט מעל גיל 70. הוא אומר שמעל גיל 70 הוא השלים את השבע בחינות התחתונות, ואז אם הוא זכה לעבוד בשנים האלה עד גיל 70, אז הוא יכול לאור גדול מאוד מגיל 70 ואילך.